שמגיע הלילה. כתבה ריקי זקן. איזה מזל שמגיע הלילה בסופו של כל יום. כי בלילה יש לי כנפיים, בלילה יש לי דמיונות. בלילה יש לי חלומות. איזה מזל שמגיע הלילה, מביא את השקט עמו. כי היום היה סוער, היום היה מרגש, והספקנו בו הרבה. איזה מזל שמגיע הלילה. ליל מנוחה, קרית ושמיכה. תשע בובות איתי באות לעולם החלומות. דובי חום, אשר יודע לשיר. דובון מדבר, אשר הוא צבעוני. דרקון ירוק, אשר יודע רק צחוק. נמר חבקן, חמור סגלגל. חיפושית חייכנית ותנין קטנטן. כלבלב ואוף וקוף אחרי בן אדם. איזה מזל שמגיע הלילה ואני יכול להמציא. בלי שאף אחד יאמר לי שאני מגזים. איזה מזל שמגיע הלילה.